מזמור קמ"ב, משכיל לדוד, בהיותו במערה תפילה. קולי אל אדוני אזעק, קולי אל אדוני אתחנן. אשפוך לפניו שיחי, צרתי לפניו אגיד. בהתעטף עלי רוחי, ואתה ידעת נתיבתי, באורח זו אהלך, תאמנו פח לי. הבט ימין וראה, ואין לי מכיר, אבד מנוס ממני, אין דורש לנפשי. זעקתי אליך, אדוני, אמרתי, אתה מחסי, חלקי בארץ החיים. הקשיבה אל רינתי, כי דלותי מאוד, הצילני מרודפי, כי אמצו ממני. הוציאה ממסגר נפשי להודות את שמך, בי יכתירו צדיקים, כי תגמול עליי.